לפעול עם הידיים ועם הרגליים ועם הראש הישר. זה מתוך זה שהוא חי כישראל, כיהודי, שמתחיל כל יום במודה אני, לא באני מודה, לא אני הראשון, מודה. אנחנו מתחילים את כל החיים שלנו כיהודים, כהודאה, שזה גם לישון להודות וגם לישון להתוודות, שיש מישהו מעל, להכיר בזה, וגם לישון יידוי, לידות משהו לעתיד, יש לנו ייעוד לעם הזה. וכישראל, ישר עם אל. וזה מה שאני חושבת שכל השנה מאוד קשה, עם המון ימי מילואים, ועם 8 ילדים בבית ועבודה וכל מיני וגעגועים מטורפים, זה מה שנתן לי, השיחות שלו איתי, לפעמים בשעות מוזרות בלילה, זה מה שנתן לי את הכוח, המשמעות, הוא תמיד נתן לי משמעות, מה זה להיות אדם, מה זה להיות יהודי, ומה זה עם ישראל בעולם. יש לנו מה לתת לעולם, וזה מה שדוחף אותי קדימה. הילדים הם אלה שאמרו לי, אמא, אנחנו יום אחרי השבעה הם אמרו, בוא נלך לנגן לפצועים. אז אמנם בשבעה חשבתי, האם אני אי פעם הוציא את הכינור מהתיבה שלו? חשבתי שלא, אבל הילדים אמרו, בוא ננגן לפצועים. אז הלכנו לבלינסון ובשערי צדק, וזה גרם לכינור לצאת. אז מאיפה את שואלת? כבר רמזתי, אבל אני אספר שאבי הוא הרב הצבאי היחיד מאז קום המדינה שנהרג כלוחם בקרב. זה באמת, וזה מתוך זה שאני רק מזכירה שכשיצאנו בדייטים, הוא אמר, מה אני קשור לקרבי? הוא היה בגולני, נגביסט, כי הוא באמת היה גדול וחזק בגוף, אבל הלב שלו זה לב של קלרניתן, שבפסטיבל הקלזמרים בצפת, כשהוא היה בכיתה ד', הוא קיבל נשיקה על המצח מגיורא פיידמן, הקלרניתן המפורסם של הקלזמר, וזה האיש, זה איש של לב, ולכן כבר מ-day one, מהיום הראשון של המלחמה, מהשבוע הראשון, הוא כתב לחיילים שלו, לחיילים בגדוד, הודעות וואטסאפ של חיזוק, של הרמת הרוח, כי זה מה שבאמת מה שצריך בעם שלנו. אז החיילים יגדו לנו את זה לחוברת, קראו לה חזק ואמץ, ויש לי עוד אם אתם רוצים, זה עובר פה. הוא כותב כך, הוא כותב את זה בחנוכה. חיזוק העורף פנימה אל הבית, מחזק גם את היוצאים החוצה לקרב. בשעה שרבים מאיתנו שוהים זמן רב מחוץ לביתם וממוקדים בביאור החושך והרוע, עלינו לזכור כי פנינו אל הבית, לזקיפות הקומה הלאומית ולגילוי האור הגדול שלנו כדי שיוכל להופיע במלוא עוצמתו ולהאיר לכל העולם. הניצחון הוא השאלה מה נשאר לאחר מכן. כלומר, מה קשור לנצח ונשאר ולא זמני. זה לא רק האחדות שאנחנו צריכים, שהיא ערך חשוב, אלא מה יש בתוך המעגל המאחד הזה, מה הטעם, מה המשמעות, לאן אנחנו הולכים. ויש לעם ישראל כל כך הרבה להוסיף לעולם אור וצדק וחסד וישועה ורחמים וחיים. משתמשת במילים שלו, אנחנו עכשיו נשתמש גם במוזיקה שלו, בעצם נראה אותו ואותך מנגנים ביחד, במין שילוב בין העולמות, עד כאן ואושם. נכון, זה קטע שהקלטנו בסוף שליחות בארצות הברית, כי גם עם ישראל בתפוצות, הם עם ישראל עשינו שליחות בממפיס, והקלטנו קטע של יהודית נפש, ואבי היה הראשון שהקליט בקלרינט, ואמרתי בסוף, בוא לא נוסיף על זה גיטרות. ואני מודה לקדוש ברוך הוא שנתן לי את ההרגשה הזאת, כי זה פנינה משמיים שהוא מנגן, אז דרי מעלה עם דרי מטה, ננסה לנגן ולהביא לישועת עולמי.
המפלגת הזה שנגן מפה ומשם בו זמנית. הרב אבי זיכרונו לברכה הוא אחד מלמעלה מ-1,600 לוחמים, חיילים ואזרחים שנפלו על הארץ הזאת מאז 7 באוקטובר. כאן בקהל נוכחות גם משפחות שכולות שאיבדו את היקר להם מכל כדי שאנחנו נוכל לחיות, ואנחנו מצדיעים לכם. המלחמה עדיין נמשכת.